שלום חברים, נקודה למחשבה לגבי אלוהים ולגבי בדידות. מה לדעתכם הקשר בין אלוהים לבין בדידות? אז בקיצור, תחשבו על הנושא הבא. אלוהים כדמות הוא נחשב להכי חזק, כל יכול, שלמות, נכון? זה הדמות של אלוהים. מה אחד הדברים שאנשים הכי מפחדים ממנו בעולם? להיות בודדים. כלב בן כלב, אם אתה לא תעשה מה שיגידו לך, אתה תהיה בודד, שב לבד, תהיה לבד, ינדו אותך, יעשו עליך חרם. בדידות זה, אנשים בודדים זה מאוד מאוד קשה. כשאתה תמות אתה תהיה לבד. יש אנשים שמפחדים למות כי מפחדים להיות לבד, מפחדים שאחרי שמות הם יהיו לבד, הם לא יסתדרו עם אף אחד. בכל מקרה, תחשבו על הדבר הבא, האם אלוהים בעצם, שהוא הדמות הכי חזקה, שהוא כביכול מייצג את השלמות, האם הוא הכי בודד בעולם? מי הכי בודד בעולם? אלוהים. למה אלוהים הכי בודד בעולם? בגלל שאלוהים אין עוד מלבדו. יש כל מיני סוגים של אלוהים, כל מיני תפיסות של אלוהים, אבל בוא נדבר על אלוהים כעל אלוהים שהוא אינסופי, שהוא ממלא את הכל, שאין עוד מלבדו. זאת אומרת שבמימד של אלוהים, בפרספקטיבה של אלוהים, אם אלוהים נגיד זה המהות של המציאות, המציאות, בוא נגיד נדבר על המציאות, נגיד שאלוהים זה המציאות, אוקיי? עכשיו, כשאני אומר אלוהים זה המציאות, אני מתכוון לומר אלוהים הוא סך כל הדברים, סך כל הדברים שווה אלוהים. מה שמקיף את המקום והזמן שווה אלוהים. הקבוצה שכוללת בתוכה את כל הקבוצות היא אלוהים, אוקיי? אז בעצם הקבוצה שכוללת בתוכה את כל הקבוצות, לכאורה, היא הקבוצה הכי גדולה בעולם. היא קבוצה אינסופית כי היא כוללת בתוכה את כל הקבוצות. אבל בעצם הקבוצה הזאת כביכול היא הכי בודדה. כי אם מישהו נמצא איתה בתוך אותה קבוצה, אז היא כבר לא הקבוצה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, במובן מסוים האינסוף הוא בודד. האינסוף הוא בודד. הממד של האינסוף זה ממד של בדידות. כי באינסוף אין עוד מישהו לידך, אין עוד מישהו לשתף אותו, אין דינמיקה עם שום דבר, אין כלום, לא היה כלום כי אין כלום. אין שום איזה אפשרות לתקשר עם מישהו, כי אם יש עוד מישהו, אז זה כבר שניים. אם זה שניים זה לא אחד, אם זה לא אחד זה לא ראשון. ואלוהים הוא אחד, הוא כל יכול, הוא אינסופי וכו' וכו'. ולכן החברים, מה שאני אומר, במובן מסוים בדידות מקסימלית זה להיות אלוהים. להיות אלוהים זה להיות בבדידות מקסימלית. ואני אתן עוד פרספקטיבה מעניינת שתחשבו עליה. נגיד אפילו שבן אדם מודע, בן אדם מודע לכך שיש עולם, הוא מודע לכך שיש מציאות, אז הוא לא בודד. בבדידות המקסימלית בן אדם אפילו לא יכול להיות מודע לעצמו, לא יכול להיות מודע לעולם. כי אם אתה אומר אני קיים, אז אתה מודע לעצמך, כבר יש שתיים, יש אותי ואת עצמי, יש אותי ואת יש איך שאני חושב על עצמי, את התפיסה שלי את עצמי. כשבן אדם אומר את המילה אני, יש בעצם אותו ויש את הדבר שעליו הוא חושב, אתה חושב על עצמך, אבל בעצם זה כבר כמה ביחד. במימד של האינסוף אי אפשר להיות מודעים גם לשום דבר. אין אפשרות להיות מודע למשהו, כי אם אתה מודע למשהו, אז המשהו הזה הוא לא אתה. ואם הוא לא אתה, זה כבר לא אינסוף. מפה לשם, משם לפה, שתבינו שלהיות אלוהים זה להיות בודד באופן מקסימלי, ואני לא חושב שזה רע. אני אתן פרספקטיבה שאומרת את הדבר הבא. אם אתה רוצה להפוך להיות אלוהים, אתה צריך ללמוד להתבודד, צריך ללמוד להיות לבד. אוקיי? יש ברבי נחמן את הרעיון הבא. קודם כל, רבי נחמן מברסלב מדבר הרבה על נושא של התבודדות. התבודדות, להיות לבד, להיות מבודד. גם שאתה עם אנשים, תהיה מבודד, תהיה לבד. מה זה התבודדות? אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מה זה התבודדות. זה נושא אחר. אבל בכל מקרה, רבי נחמן מברסלב מדבר הרבה על נושא של התבודדות. בנוסף, הוא גם מדבר על הנושא של איך להפוך להיות אלוהים. רבי נחמן מדבר איך בן אדם יכול להפוך להיות אלוהים. רבי נחמן אומר, שלמות יש רק לאלוהים. וחוץ ממנו לאף אחד אין שלמות, ומי שרוצה שתהיה לו שלמות כמו של אלוהים, צריך להיכלל באלוהים, צריך להפוך להיות אלוהים. ואיך אתה יכול להפוך להיות אלוהים? באמצעות הידיעה את אלוהים, ואז אתה נכלל, והוא מסביר מה זה אומר, מה זה אומר לי להפוך להיות אלוהים, ואיך להיות אלוהים. אז הוא אומר, על ידי שאתה יודע מה זה אחד. אם אתה חוקר את אלוהים, אם אתה חוקר מה זה האחדות של אלוהים, אתה הופך להיות אלוהים. אתה בעצם מתחבר עם אלוהים, שזה עוד נושא אחר בפני עצמו. מפה לשמה שאני אומר, זה הדבר הבא, אל תפחדו מלהיות לבד, תתרגלו להיות לבד. ככל שבן אדם הוא מתרגל יותר להיות לבד, אני לא נגד לדבר עם אנשים, אני עכשיו מדבר עם אנשים, אוקיי? אבל
ככל שבן אדם יש לו גם את המקום בתוכו, שהוא יכול להיות לבד, שהוא לא תלוי בכלום, בבדידות מוחלטת הוא יותר ויותר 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 הופך להיות אלוהים. אפשר גם להיות אלוהים וגם להיות בן אדם, כן? אבל להיות אלוהים זה במובן מסוים להיות מקסימום לבד. עכשיו, בלהיות לבד יש הרבה היבטים. זה אומר לא להיות תלוי רגשית באחרים. זה אומר אחר כך לגבש את הדעות שלך בעצמך ולא לגבש דעות של מה שאחרים שתלו לך במוח. כי אתה לבד, אתה צריך להיות עצמאי, מה אכפת לך, מה הם אומרים לך, מה אתה חושב? להיות לבד זה אומר אפילו לא להקשיב לשום דבר חיצוני, כי אתה בעצם לא לבד, אתה מושפע מהחיצוני, וכשאמר שום דבר חיצוני אני מתכוון להגיד אפילו לגוף שלך, גם הגוף שלך כשהוא משפיע לך אז אתה לא לבד, אתה לא עם עצמך לבד. להיות עם עצמך לבד זה להתחבר לעולם הפנימי, זה משהו שהוא כל אחד יכול להגיע לזה בדרגה. בקיצור חברים, אל תברחו מהלבד, אל תפחדו מהלבד. הטוב של הבן אדם אמור להיות תלוי בו, אמור לדעת להרגיש טוב לבד, בלי תלות, בלי זוגיות, בלי חיצוני, בלי מה שזה לא יהיה, להרגיש טוב לבד. בדרך הזאת מובילה אותך להיות אלוהים, כי להיות אלוהים זה להיות מקסימום לבד. אחר כך בן אדם יכול להיות גם וגם, הוא גם יכול להיות אלוהים וגם להיות בן אדם, ויש בזה עוד המון המון פרספקטיבות, כי במובן מסוים אלוהים הוא בעצם סך כל הדברים, הוא הקבוצה הכי גדולה, אבל בעצם הוא גם לא קבוצה, אין לו שום הגדרה. זאת אומרת, במובן מסוים אלוהים הוא גם מחובר ל-100% מהדברים. זאת אומרת, אלוהים הוא בעצם 100% לא לבד, כי הוא בעצם סך כל הדברים בפני עצמם. אבל זאת פרספקטיבות. בקיצור, בשורת התחתונה, אל תפחדו מלבד, לבד שווה אלוהים, בדידות מקסימלית שווה אין עוד מלבדי. אם אתה, מה זה בודד מקסימלי? שאין עוד מלבדו, שאף אחד לא קיים חוץ ממך, אז אתה בודד באופן מקסימלי. ומי אין עוד מלבדו? אלוהים. ותחשבו על זה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר לכתוב בדידות, התמודדות עם בדידות, איך להתמודד עם בדידות, ללמוד להיות לבד, איך להרגיש טוב לבד, איך לא לפחד מלהיות לבד. הבדידות של אלוהים, האם אלוהים לבד, האם אלוהים בודד, אינסוף, מה זה אינסוף, סוגים של אינסוף. כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מדע נוסף, שיהיה בהצלחה.